שלום לכם וחג חנוכה שמח. אני ממש ממש שמח סוף סוף להיפגש אתכם בתוכנית לעודד ניסים בערוץ 20. הרבה שואלים אותי מה זה נס, והאם בכלל יש דבר כזה ניסים בעולם שלנו? ואני אומר לכם שכל יום שבו קמנו בבוקר הוא נס בפני עצמו. ולמרות זאת ביקשתי מכם לשלוח לנו סיפורים יוצאי דופן שקרו לכם, והטלפון האדום שלנו לא הפסיק לצלצל. אם אין ספור סיפורים מצמררים ומרגשים, אז לעודד ניסים, בוא נתחיל. הזמנתי לו פעם היום זוג שבאו לנו מאופרה, יצא להם לחוות מקרה קצת מצייר, אבל עם סוף טוב, תמיד נס בסוף יוצא עם סוף טוב. בואו תכירו את צופיה ובעלה שמואל לקס, מה שלומכם? ברוך השם, שלום. את שחקנית, אני יודע, אני מכיר אותך כשחקנית. ואתה הבעל שלה, נכון? יש לך תחושות, את כנראה שחקן, יש לו גם תחושות פנימיות. נכון. והיה לך איזו תחושה פנימית כבר הרבה זמן לפני הנס שלך, אז בואי ספרי על התחושה שלך. טוב, אז זה התחיל לאחר לידת ביתנו השמינית. רק שמינית? יש לנו 9 ילדים היום. רק 9 ילדים. היום יש 9 ילדים. אם עדן תשמע את זה, זה יהיה מסוכן, אני ארצה אחר כך עוד. עדן 9? תצניעי את זה, לא, 9 זה באמת סופרלטיב, זה כדאי. זה פעמיים מעל הטבע. נכון. יפה. אז באמת זה התחיל אחרי הלידה. חלמתי חלומות שעוסקים בשריפה. כל הזמן? כל הזמן. במשך שבועיים, שלושה. יש תופעה שנקראת הורמון חרדה אחרי לידה, ו... כל פעם כששיתפתי את שמואל, אז הוא אמר לי, זה בטח תופעות של אחרי הלידה, יש פחד. זה לידה, זה הריון ולידה שמינית, אז כבר... נכון. אז זוכרת את זה בלידות הראשונות? לא. שניות? לא. אז זה לא היה. זה לא משהו כזה שכיח אצלך. ממש. זה הגיע לרמה שנסענו ברכב, ואני אומרת לבעלי, יש ריח של שריפה, תעצור את הרכב, יש פה משהו... זה כבר התחיל להשפיע עליי פיזית. והכל מחלומות. הכל מחלומות. תחושות מאוד מאוד לא טובות. אמרתי לשמואל שאני רוצה לקנות חבלים. כדי שנוכל לחלץ את הילדים מהמרפסת, וכשאני חוזרת מהחופשה, אני הולכת לטיפול. משהו אצלי לא בסדר, אני הולכת לפסיכיאטר, ואני אקבל את הטיפול שצריך. משהו אצלי לא עובד כמו שצריך. ואז ביום שיצאנו לנופש, יצאתי לנופש, נפגשנו באיזושהי חתונה, נתתי לו ראוטר לאינטרנט. אמרתי לו, תתקין את זה בלילה. אתה לא הולך לישון? עד שאין ראוטר אינטרנט. עד שאין ראוטר, כן. לא, אתה לא הולך לישון. 2 בלילה, 3 לפנות בוקר, 4 לפנות בוקר, לא קורה. אתה זה, ושמואל הוא איש מאוד מאוד טוב. הוא איש רציני, הבטיח, הוא מקיים. הוא חושש ממני מאוד. כן. כולנו, זה בסדר, אני חושש. לגמרי. אתה מחפש את הראוטר, מתקן ראוטר, והוא בזכות זה, אתה נשאר ער כל הלילה, ברוך השם. ומה קורה בלילה הזה? אני עולה למעלה, אני רואה את הבן שלי רוצה להיכנס לשירותים, ואני רואה שיש עשן לבן בתוך השירותים, מתפזר בתוך השירותים. אמרתי, אל תיכנס, והתחיל לצאת העשן החוצה. מחוץ לשירותים. מיד אמרתי לו, אמרתי, משהו פה לא בסדר. התחלתי לצעוק לילדים, שתי הילדים הקטנים ישנו איתי, כי צופיה לא הייתה בבית. לקחתי אותם לידיים, הצעקתי לכל הילדים, יש עשן בקומה, רוצו מהר. אוקיי. כאילו, ירדתי את כולם בזה. ירדתי למטה, התחלתי לרדת אותם למטה, והורדתי אותם ועליתי בחזרה כדי לנסות לעשות משהו. התחלתי שהעשן התחיל להתפשט בקומה, וראיתי שזה כבר, הספקתי לקחת את הפלאפון, וכשאני רואה במדרגות, עוד האור כבר, כאילו החשמל כבר... הכל יפה, כאילו ממש שריפה אמיתית מלאה שלמה בבית שלך. כבר התחיל ממש זה, אמרתי לילדים, רוצו אל סבתא, תעירו אותם, גרים מתחתנו. תלכו, תתקשרו, שיתקשרו לכבאות, ואמרתי, רגע, אבל החשמל... כל היום על חשמל, גם הטלפון בבית על חשמל. אז יש את הפלאפון, לא? הצלחתי, זה המזל הגדול, שהצלחתי עוד לטלפון לזה, לקחת, והתקשרתי, וכאילו, הבית כבר התחיל כאילו, ממש... ממש שריפה, בכל הקומות. בקומה העליונה, איפה שהיינו, והתחלתי להוציא את הילד, התחלתי להוציא את הילדים החוצה. כן. מהבית. כן. הם יוצאים עם פיג'מות ככה החוצה? הם יוצאים עם פיג'מות בחוץ. אחד הילדים התקלה, רציתי, כאילו, לא, אין. עם הסבון, עם הסבון. כן, עם הכל, כאילו, החוצה. הנס הגדול שהיה פה, שבעצם אני לא הבאתי השתונות, כי זה היה יכול להיגמר אחרת, כמו...
איך לא איבדת השתנות? איך עמדת בזה? אתה רואה, השן שרף, השן לבן, הכל מלא, כבר אין אור בבית, השריפה דולקת, אתה עם ילדים קטנים. זה בזכות, אני התנדבתי בכבאות לפני כן, כבאות והצלה התנדבתי. אז קצת היה לי רקע, לא יותר מדי, אבל... זה גם נס. כן, זה נס. מה זה? נס שהיא חלמה, נס שאתה בכבאות, נס שהיא אמרה לך לראוטר, זה אלף ניסים בנס אחד. צריך להבין שכשפורצת שריפה, זה ממש שאמר כדאי לדעת, מה שבעצם מפרק בן אדם קודם זה העשן. העשן הוא מתפשט בתוך שנייה. שמוע לא סיפר, אבל כשהוא פתח את הדלת בפעם השנייה, כשהילד נכנס לשירותים והוא משך אותו אחורה, הוא סיפר לי שהוא הרגיש שהעשן משתלט עליו, שהוא עוד שנייה מאבד את ההכרה. אגב, אתה היית קצת סחרחר, היית סחרחר. כן. הוא פשוט תפס את עצמו ואמר, רגע, יש לך פה ילדים, יש אחריות, ונכנס למשוך את הילדים בחדר שהוא מעבר לחדר אמבטיה. הוא היה צריך מתוך העשן להוציא את הילדים. וזה היה קשה. זה היה קשה. אני עכשיו, התפקיד שלי זה להוציא את הילדים מתוך הבית. לא חשוב מה יקרה. לא חשוב. כי האש היא מתפשטת בשניות, אנשים לא מבינים מה זה אש. זה בדקה והכל נגמר. אוקיי, יצאתם החוצה, אתם בפיג'מות, עשו מהאמבטיה, השריפה בבא, כל זה, אתם הצלתם לכאורה, אתה צריך להודיע לאשתך על מה שקרה. ספר לי על זה קצת. אז בואו נתחיל מזה שעליתי בבוקר. השכנה, קודם כל, השכנה הצדיקה מולנו, לקחה את כל הילדים, בלי חשבון, בלי זה, הכניסה אותם הבית, הסדרה להם מיטות. סרט קולנוע, ראו את הבית נשרף מהבית. ההורים שלי, שמצולי שואה, הוצאתי אותם מהבית, והם ראו את הבית ככה, זה היה בשבילהם... הולוקוסט. כן. ושעליתי יום המחורת, פשוט עליתי וראיתי את כל הכל כזה שרוף. שלא נשאר כלום מהבית. ואני פשוט בוכה, כאילו. לא מה... עכשיו אפילו לא מהרכוש, לא מהזה, אלא מהנס הגדול, כאילו קרה פה משהו שהוא לא... כאילו, אני חושב על זה שכאילו, אם אנחנו היינו... אם אני הייתי הולך לישון, מה היה נשאר? אם לא היית ער, היה פה שריפה נוראית. אנחנו לא היינו... אני רוצה את צופיה שומעת בפעם הראשונה שבבית יש שריפה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרצרה, מיד אחרי נחזור לסיפור הנס המרתק הזה. פרסומות, בבקשה. חזרנו, חוזרים למשפחת לקס ולרגעים בו הם מבינים כי חיי הילדים שלהם בסכנה וצריך עכשיו להוציא אותם, ואחרי שמצילים אותם צריך להודיע לאישה ולגברת שהחלומות שלה כנראה התגשמו כמו של יוסף הצדיק. אתה מדבר עם האימא, אחרי שכולם הצלו, יצאו מהשן, אתה מבין שקרה פה נס, אתה מבין שאם היית ישן והיית לא היית עם הראוטר, לא הכל היום. היה פה, לא היינו פה היום. לא. יצאו ילדים, הלכו לשכנה, אתה מתקשר לאימא של צופיה שמואל, מה אתה אומר לה? אני יודע, תשמעי, הייתה שריפה בבית, וברוך השם, ניצלנו. ככה? כן. הייתה שריפה בבית, אנחנו כולנו בסדר. אוקיי. ואז? ואת? מה את שומעת? זהו, ואז זה עובר אליי. בבקשה. אמא שלי לא אמרה לי כלום. אוקיי. התארגנתי בבוקר, יצאנו לארוחת בוקר במלון. כשסיימתי לאכול, אז אמא שלי לוקחת ממני את הקטנה, והיא אומרת לי, תשמעי, צופיה, שמואל התקשר הבוקר, ואיך שהיא אומרת שמואל התקשר, אני הרגשתי כאילו אני נחנקת. קפצתי ואמרתי לה, הייתה שריפה בבית, די. נכון? הייתה שריפה בבית, אמרת. רק תגידי לי שכולם בסדר. ככה אמרת. ככה. אמא שלי הייתה פשוט בשוק, היא לא ידעה מאיפה להתחיל בכלל לאכול את הסיפור הזה. אז היא אומרת לי, כן, וכולם בסדר, מאיפה את יודעת? ואז אני מתחילה לבכות, וואו. משיך הירידת מתח, ואני אומרת לה, אני אמרתי לו שתהיה שריפה, אני אמרתי לו שאני... כאילו, זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. פשוט ירד ממני העומס, התיישבתי ואמרתי, ברוך השם, אני נורמלית. וואו, או שלא, את אבל... נורמלית. איך הבית? חוזר הבית גמור, אין בית. כל הקומה הזאת של השינה... אין קומה. היא גמורה, כאילו, הכל... מה, צריך לשפץ הכל מההתחלה? לשפץ, זה... כאילו, אי אפשר לגור בבית. צריך להגיד לאנשים, תעשו ביטוח תכולה, תעשו ביטוח, לא יום אחרי. אין לכם ביטוח? לא, היום למחרת היה. תנו לי קצת מסקנות מהחיים. פה יש איזשהו, מה שנקרא, משל ונמשל, יש פה איזה... צריך להשכיל לי משהו. מה זה אומר? תשמע, שקודם כל... שכל מה שאומר לך אתה עושה. אם אתה בחר, תשמע, יש אכברים בבית, יש אכברים בבית. אני אגיד לך משהו, אני הולך עם הפסוק הזה כל הזמן. כל מה ששרה אומרת לך, שמע בקולה. ממש. זהו. אמרו את זה לאברהם, אז למה? זה לאברהם, נכון. כל מה ששרה אומרת, שמע בקולה. אברהם ראה מזרק ברכה. תשמע, בחנוכה, תמיד, זה סמוך לפרשיות של יוסף, של בראשית, הרי יש את כל הפרשיות של יוסף, תמיד ליד חנוכה. וזה גם נס, אבל היה לו הרבה חלומות. יש לך מקרה של יוסף הקטנה בבית, שהחלומות שלה הם לא סתם בדיה. כן. עם מה שחשה, הייתה מציאות. את חלמת שאני יושב באיזה יחטה, עם איזה כמה, לא חלמת. אני אעבוד על זה, אני אעדכן לך בשבוע. חברים, היה לי עונג גדול. אני שמח שהכל הסתדר, הילדים בריאים, יש עוד ילדים חדשים, אתם בריאים, הבית הסתדר, יש שיפוץ, הכל יחזור לקדמותו, אבל פעם באה,
כל חלום שיש לה, תתקשרו אליי. אני כבר אכין את הסיפור. תודה רבה. סיפורי ניסים קורים כל הזמן, ובכל העולם. רבי יואל גולד שיתף אותנו באחד מהסיפורים שהוא אסף, שנוגע בכל לב. בואו תראו. When the war with Gaza broke out in 2008, Dvir Emanuelov and his unit were stationed at the border, getting ready for a ground invasion. Like every good Jewish mother, Mrs. Dalia Emanuelov was extremely concerned about the safety of her son. She made Dvir promise that he will text her before he goes into Gaza. אמרתי לו, דביר, אם אתה נכנס לעזה, אני חייבת לדעת מזה. תסמס לי את המילים, אני שומר על עצמי. זה יהיה הסימן בינינו שאתה בעזה. 9:59 p.m. on a Matzah Shabbos, she received his text. אני רואה הודעה מדביר באלה המילים. לאמא שהכי יקרה לי בעולם, אוהב אותך, אשמור על עצמי, תשמרו אתם על עצמכם. ואני הבנתי, דביר נכנס לעזה. Sadly, that was the last time Mrs. Emanuelov heard from her son. סמל ראשון, דביר אמנואלוב מגבעת זאב, הוא ההרוג הראשון של מבצע עופרת יצוקה. עמך סגבנו, תארנו נורא. She was completely shattered. She couldn't believe that she lost her son so soon after losing her husband. הרגשתי שקיבלתי סטירת לחי תוך פחות משלוש שנים. סטירת לחי נוספת. התחילה השבעה, ואני כמו איזה זומבי, מרחפת, שום דבר לא מרגישה. אני מאוד כועסת, לא מברכת, לא מתפללת. A few months later, it was Dvir's birthday, and Mrs. Emanuelov was coming back from an emotional visit at Dvir's kever on Har Herzl. When she walked into her home, she was overcome with this deep sense of loneliness. אני מסתובבת בין קירות הבית, והבית ריק, ממש ריק. ואני מרגישה כאילו הקירות צורכים את הריקנות. בעלי לא פה, דביר לא פה, הבנות שתהיינה בריאות גם לא פה, אז אני לבד בבית. She sat down in a chair and burst into tears. And for the first time since דביר was killed, she started talking to Hashem. אמרתי לו, מה זה? למה? עשיתי משהו לא טוב? אם עשיתי משהו רע, אני צריכה לדעת. ואז החלטתי שאני דורשת. אני רוצה סימן שאני במציאות. אם זה חלום, זה חלום רע. A short while later, her youngest daughter called her up, and she told her that there's this big concert going on in Kiryat Chutzot by this famous Israeli singer, Meir Banai. הלכנו להופעה, ואנחנו יושבות שם בספסלים. 5 minutes before the concert begins, she feels a tap on her shoulder. She turns around, and she sees there's a 3-year-old child. הוא נראה לי כמו מלאך, יפה תואר, חיוך של זהב, טלטלי זהב, עיניים כחולות. ואני אומרת לו, שלום, איך קוראים לך? אז הוא אומר לי, אשל. אתה רוצה להיות חבר שלי, אני שואלת? הוא אומר לי, כן. אתה רוצה לשבת לידי? Before אשל could respond, she hears אשל's father, בני. אשל, אשל, come over here, sit next to אבא and דביר. בוא תשב לידי וליד דביר. אני שומעת את השם דביר, ואני מסתובבת לאחור, ואני רואה את האבא מחזיק תינוק, ואני אומרת לו, סליחה, בן כמה התינוק? הוא אומר לי, חצי שנה? הוא נולד לפני עופרת יצוקה או אחרי? אז הוא אומר לי, אחרי? She says, I'm sorry for being so intrusive, but why did you name him דביר? Benny looked at her and said, you know, we actually never shared this with anybody, not even at דביר's bris, but if you're asking, I'll tell you. He pointed at his wife who was sitting next to him, and he said, when my wife was in her 8th month, she went to the doctor for a routine checkup. עשיתי בדיקת אולטרסאונד שגרתית, ובבדיקה עצמה התגלה סוג של מום לעובר. כשהלכתי לקבל ייעוץ רפואי ממומחה, אמר לנו שזה הר ציביר, וככל הנראה הוא ייוולד לתוך איזשהו מערך שנצטרך אולי דיאליזה וכו'. We were completely devastated by the news. When my wife came home that day after the doctor's visit, she turned on the news and she hears that the first Israeli soldier just got killed. His name? דביר אמנואלוב. משהו טוב נחת עליי, ואני אומרת לקדוש ברוך הוא, אתה תעשה איתי את החסד, תרפא לי את הילד, ואני אקרא אותו על שם, על שם דביר. A month later, we gave birth to a beautiful, healthy baby boy, and we named him דביר. אז אני אומרת לו, אתה יודע, אני אמא שלו. צריך להבין שהפסטיבל עצמו זה 8,000 איש, זה 8,000 כיסאות, זה חושך.
מה הסיכוי שאישה מגבעת זאב ואישה מירושלים ישבו שורה תחת שורה, נפלנו אישה על ראותה, ממש ככה, אנחנו התחבקנו והתנשקנו. היא אומרת לי, דביר שולח לך חיבוק גדול דרכנו. אני שומעת את המילים האלה. אני הבנתי, אני ידעתי, אני קיבלתי תשובה ישירה. You know, we all have times in our lives when we feel abandoned and alone. We feel like there's nobody really listening up there. There's nobody watching over us up there. It's in times like these that we have to commit to turn to Hashem and connect to Hashem and talk to Hashem in your own language. It doesn't matter where. While you're driving to work, washing dishes or folding laundry, Hashem wants us to ask Him to help us feel His presence in our lives. Try it. The results can be surprising. איתנו באולפן רויטל ססון, והיא באה לספר לנו על ילד מיוחד, הבן שלה, אלעזר ישראל החמוד, שהוא רק בן 5, אבל הוא הצליח לעמוד בניסיון שגם מבוגרים לא תמיד עומדים בו. שלום רויטל, זאת אומרת, שמח שבאת לחגוג את הסיפור המרגש והמיוחד שלך. בואו נתחיל מההתחלה, עוד לפני שהצדיק שלך נולד. בעלי ואני התחתנו אחרי ממש מספר שבועות נכנסתי להיריון. בבדיקה הראשונה אז מספרים לנו שיש בעיה בלב. היריון ראשון, נכון? היריון ראשון. כן. אנחנו נשואים מעט מאוד זמן. ומספרים לנו שיש בעיה בלב של התינוק, יש עוד בעיה במעיים. באולטרסאונד, בבדיקות, רואים שמשהו בלב לא נכון. והרופא באותו רגע כבר אומר לנו, אני רוצה לשלוח אתכם לבדיקה חוזרת, שתוכלו כמה שיותר מהר לעשות הפלה. כן, הם רצים להפלות מהר מדי. כן, מהר מאוד. אז אנחנו מסתכלים אחד על השני, בכלל לא מבינים, לא חשבנו שזה יכול לקרות בכלל. והתחלנו סדרה של בדיקות, וככל שהבדיקות הולכות וגדלות, ככה עוד יותר מגלים עוד דברים. פתאום יש לו עוד משהו, יש לו בצקת בפנים, ורגל קצרה, וירך קצרה. בקיצור, זה מדרדר. מדרדר לגמרי, ומבחינתם זה או שיש לנו ילד עם תסמונת דאון, או שיש לנו ילד עם תסמונת שנקראת טריזומה 18, שזה מוות בלידה או כמה ימים אחרי. וככה בעצם אנחנו משיכים את כל ההיריון, תוך כדי יש לי ריבוי של מי שפיר, אז גם אני מאושפזת ברעיון בסיכון בתל השומר. ואת לא הולכת להפלה? לא. מה, למה, איך, איפה הכוחות? קודם כל, בשלב הראשון אני הרגשתי שהכל בסדר. אני לא יודעת להסביר את הדבר הזה, פשוט הרגשתי שהכל הולך להיות בסדר. זכינו להגיע לציון של רבי שמעון בהילולה, ופשוט יצאתי משם, אמרתי לבעלי, הכל יהיה בסדר, אני לא יודעת להסביר את הדבר הזה. לא התייעצתי עם איזה רב או איזה... אחרי זה התחלנו להתייעץ עם רבנים, וכל הרבנים אמרו, הכל יהיה בסדר, לילד לא יהיה שום תסמונת, תביאו אותו לעולם. לא לגעת. לא לגעת, יכול להיות שיהיה לו משהו בלב, יכול להיות שיהיה משהו במעיים, כמו שהם אמרו, אבל תסמונת לא יהיה, זה יעבור, ילד רגיל, תביאו אותו לעולם. וככה ממש אפילו דקות ספורות לפני שאני יולדת, אפשר להגיד אולי שעות ספורות, הגעתי לבית החולים אחרי ירידת מים, ותוך כדי המון המון הפחדות והמון דרבון באמת להפיל את התינוק כמה שיותר מהר, אז אני מגיעה לבית החולים אחרי ירידת מים, וממש באולטרסאונד האחרון לפני שאני יולדת, הוא מסביר, הרופא מסביר לסטאג'רית לידו, תראי, יש לה ילד עם ראש עגול, הוא בר עם ראש עגול, יש לה ילד עם תסמונת דאון, ממש עד הדקה האחרונה, ואני יולדת בלידה רגילה, שזה גם לא כל כך היה מבחינתם בתחזיות. ונולד ילד טבעית, נולד ילד רגיל. כבר שרואים אותו, אני התפללתי על זה המון, שכשיראו אותו, אז יראו שהוא בסדר. וראו אותו, ילד רגיל בסדר? ילד רגיל. לא רואים ילד מוזר, חס ושלום. לא, ממש לא מוזר, ממש ממש לא כמו התחזיות שסיפרו לנו. ובכל זאת מה? ובכל זאת מה שקרה זה שבאמת היה לו בעיה במעיים, הוא עבר בגיל יומיים ניתוח ראשון, ובגיל חודש הוא עבר שני ניתוחים בלב. למה? שבעצם נתנו לו איזושהי הצלה, כאילו, בעצם קנו זמן עד שהוא יעבור את הניתוח של התיקון של המום הלבבי. יש לו מום לבבי מורכב, היה לו, עכשיו הכל אחרי התיקון. החדרים שלו היו הפוכים, העליות שלו היו הפוכות. רואים אותו בתמונות פה בשביל... זה שהוא נולד, זה הגודל שלו, הוא נולד מאוד קטן. וואי, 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 רואים אותו ביחס ליד. וואי, וואי, וזה עכשיו מה עברנו בחודשים האחרונים. אוקיי. אלעזר ישראל, מה שעשו לו בניתוח, זה... עשו לו איזשהו פעולה בניתוח, ואמרו לנו שזה מחזיק עד גיל 8 חודשים, לכל המאוחר שנה וחודשיים. כן. הוא החזיק עם זה עד גיל 4.5, שזה נס בפני עצמו. וואו. בגיל 4.5 הוא נכנס ממש באופן רגיל לניתוח, לא במצב חירום, לא כלום. כן. הוא נכנס לניתוח, המהלך הניתוחי מצליח, אבל ההתאוששות לא מצליחה. הוא בעצם הלב שלו סוג של קורס. הניתוח מאוד קשה, שבעצם הלב לא קורס בתוך כדי הניתוח. אחרי הניתוח. אחרי הניתוח. זה ניתוח ארוך של משהו כמו 10 שעות, ובסיום הניתוח הלב שלו פשוט היה במאמץ מאוד גדול,
ולכן הוא לא מצליח להכיל גם את השינוי, גם את המאמץ הגדול, אז הוא פשוט במהלך הלילה קורס להם. ומה שאתם רואים זה את התמונות שהוא מחובר למכונות, למכונה שנקראת אקמו, זה מחליפה את פעולת הלב, והוא בעצם נמצא על האקמו איזו תקופה, לאט לאט הוא מצליח לרדת מהמכונה, לוקח קצת זמן, והוא מתחיל לחזור לאט לאט, ופתאום עוד הפעם מדרדרות, הלב שלו עוד פעם לא עומד בזה, ועוד הפעם מדרדרות חדה מאוד, שהוא מגיע למצב שאפילו יש חשד לזיהום לבבי, וברגע הזה בעצם הרופאים קצת לא כל כך מצליחים להבין מה קורה, ואיך הוא הגיע למצב הזה, הוא עולה עוד הפעם על המכונה של האקמו, ומהשלב הזה הם באמת קצת מרימים ידיים. מה זה אומר מרימים ידיים? זה אומר שהם אומרים לנו שהם לא יודעים איך לצאת מהסיטואציה, ומחליטים להכניס אותו לניתוח נוסף, שהוא בעצם עלול אולי להבין מה הממצא שבלב, או מה בדיוק קרה שם, אבל הם מכניסים אותו ואומרים לנו שהם לא חושבים שהוא יצא מהניתוח הזה. ניתוח. או שאולי הם לא בטוחים שהוא יצא מהניתוח הזה. מה קורה לך בזון הזה? וואו, זו טלטלה מאוד גדולה. כי כל הזמן הזה אני באמת מאמינה בכל ליבי, כשראיתי ניסים עם הילד הזה, ראיתי ניסים איתו מהיום שהוא נולד, ואני יודעת שהוא יצא מזה, אבל הרופאים עוד פעם אומרים אחרת. אנחנו שוב מתייעצים עם הצדיקים, עם הרבה מאוד רבנים גדולים, ואומרים לנו, יהיו ניסים ונפלאות. יהיו ניסים ונפלאות, ממש נס. ממש נס. הנה, יש מוקשה, הנה. כן. וואו, איזה. הנה, זה הרופא שלו, זה ממש הרופא שלו כתב לנו שהוא נס. הוא נס. וגם הרופאים אדם לא יודעים להגיד, הוא עבר מהלך שהם... אבל אמרו לך, יהיה פה נס, אל תדאגי, הכל בסדר. יהיו ניסים ונפלאות. ברגעים שאת שבורה וכואבת. שאני שבורה וכואבת. ובאמת, הרבה נאחזנו בביטחון בהשם. ברגעים הקשים, שאלת על הניתוח הזה, אז אנחנו, בעלי ואני ישבנו בחוץ, אפילו תהילים לא הצלחנו להגיד מרוב שהיינו בסערת רגשות, ופשוט התחלנו לשיר שירים של ביטחון להשם. די לדוגמה. בך השם חסיתי, הלבוש על העולם, של אמיר בניון, עכשיו חידשו אותו. בך בטחנו ולא בושנו, של שולי רנד, שעכשיו גם נתנו איזה גרסה לאחרונה. מה, אדם יושב פשוט בוכה להשם? בוכה להשם, אין מילים אחרות. בוכה להשם. אני יכולה להגיד לך בכנות שפשוט התחננתי להשם שיחזיר את הילד. תוך כדי לא סיפרתי, הוא עבר שתי אחיות. הבן המתק שלי. תוך כדי שהוא יחזיר אותו, הוא עובר אחיות בניתוח. כן, זה לא בניתוח. לפני הניתוח הוא עבר שתי אחיות, ואז בעצם הבינו שהמצב כל כך יידרדר, שחייבים להכניס אותו לניתוח הזה. ואין, זה פשוט לפקוט להשם ולבקש ממנו, תשאיר את הילד הזה, יש לו תפקיד בו בעולם, הוא מחזק את כולנו. סביב הכניסה לניתוח פתחנו קבוצת וואטסאפ של כל המכרים שלנו מסביב. כי רציתי פשוט, במקום שיהיה לי קשה להודיע לכל אחד בנפרד, להודיע לכולם יחד. אז זה הולך כמה... והקבוצה הזאת... הגיע ל... שני קבוצות, כל אחד 250 אנשים. חלקם, אני לא יודעת מי הם אפילו. 500 איש מתעסקים בתפילות שלו. מתעסקים בתפילות שלו. עשרות נשים שהדליקו נרות שבת לראשונה, לרפואתו. הפרשות חלה, שמירת הלשון, כאילו מה שלא אפשר בשביל לעשות את זה, שהוא יצא מזה בחיים. ואז גם הוא נכנס לאיזשהו צנתור ואמרו לנו שהמצב הלבבי שלו לא כל כך טוב. ופשוט ארבעה ימים אחרי, בלי שום הסבר, הילד מצליח לרדת מהנשמה, מצליח לעלות על הגל, מצליח, מה שאתם רואים אותו גם בתמונות שהוא ככה כבר יושב, מצייר, מתחיל לאט לאט לחזור לעצמו. בוא ועכשיו... בוא נראה איך הוא עכשיו ככה אחרי כל הכל, יש איזה קטע שהוא, אפשר לראות אותו כבר אחרי כל הדבר הזה, כל ה... עינויים האלו, הנה, בבקשה. זה חגגנו לו, יום הולדת 5 בבית החולים. כאילו כבר רוכב על אופניים. כל הכבוד לך, ילד יום הולדת. זהו, יצא מהכל. חזק וגיבור. יצא מהכל. כן. לא להאמין. תפתחו את העוגה. פשוט לא להאמין. זהו, בריא לגמרי, הולך הביתה. הולך הביתה. עם הבלונים. כאן הוא לא הולך הביתה, הוא נשאר עוד קצת מאושפז. אבל עכשיו הוא כבר בבית, נגמר. עכשיו הוא בבית. בתוך זה יש לנו עוד איזה נס שאני רוצה לספר לך עליו. כשהגענו לניתוח הראשון, אז החליטו להשתיל לו קוצב לב. כי בדרך כלל בניתוחים האלה משתילים קוצב לב. הקוצב הזה עבר פעמיים של זיהום בתוך הגוף, והוציאו את הקוצב פעמיים, ובאו להשתיל קוצב נוסף. בפעם השלישית שמשתילים לו קוצב, לילה לפני כמובן בודקים, ומגלים שבעצם חזר לו החשמל ללב. הילד לא צריך קוצב לב. זאת אומרת, בסוף הקוצב שכך התעסקו איתו, בכלל לא שמיש. בכלל גילו שלא צריך אותו, החליטו להשתיל בכל זאת את הקוצב, כדי לראות שהוא יהיה גיבוי מה שאומרים, כי לא יודעים מה יקרה אם חס ושלום עוד פעם יהיה... אבל אין כבר קוצב היום. יש קוצב, אבל הוא רק לגיבוי. הבנתי. וזה נס בפני עצמו שאף אחד לא יודע להסביר איך זה קרה. את חושבת שבאמת שכל התפילות האלה, וכל הזעקות האלה, וכל הקבוצת וואטסאפ הזו, וכל ההפרשות חלה והדלקת נרות, זה מה שעשה את הנס הזה? אני חושבת שכן. אני חושבת שהדבר החזק ביותר זה הביטחון בהשם. פשוט ברגעים שכבר לא היה כלום. אפילו הבאנו איזושהי מטפלת רוחנית שטיפלה בו,
ואיזשהו לב אני זוכרת שהיא אמרה, אין, זה רק אנחנו מול השם. זה... והרגשתי שבאמת בכל הרגעים הכי הכי קשים, זה פשוט רק אנחנו מול השם להיות בביטחון, להאמין שהוא יכול להוציא את הילד הזה חי ושלם ויחזור, וגם כל הזמן ביקשתי ממנו, תראה איזה קידוש השם זה יעשה אם הילד הזה יחיה. אז ככה דיבר, זה הקייס שלך מול הקדוש ברוך הוא? זה הקייס שלי מול הקדוש ברוך הוא. מה זה יעשה לעם? שזה יעשה קידוש השם מול המון המון אנשים סביבנו שהתפללו, הילדים שלו בגן, שזה הכי היה לחזק מול הילדים בגן. אז בשביל זה גם באת לפה לספר לנו על זה? כן, לספר ש... כי מה? מה לספר? מה חשוב להגיד? חשוב לי להגיד שיש המון המון כוח לכמה... איזה מחשבות אנחנו חושבים. ואם אנחנו מאמינים בכל ליבנו שהשם רחמן והשם יכול להביא ישועה, גם אם היא לא נראית לעין עכשיו, והיא לא הייתה נראית לעין, לאף אחד מהרופאים היא לא הייתה, לא היה נראה שהוא יצא מזה. והם גם אמרו לי את זה אחרי זה. אבל האמונה שהקדוש ברוך הוא גדול, הוא מעל הטבע, הוא יכול לעשות הכל. ולהאמין שבביטחון מוחלט שהוא רוצה בטובתנו. ולתפילות שלנו יש הרבה מאוד כוח. ראיתי ממש בחוש כשהתפללנו איך דברים נעשו אחרת. וגם... להודות להשם על כל מה שהוא נותן לנו. אני זוכרת שממש היו רגעים שהמצב שלו היה קריטי, אבל הוא נתן עוד סיסי שתן, הייתי אומרת מזמור לתודה. הייתי אומרת נשמת כל חי. הצליחו לעלות אותו על מכונה, והוא חי ברוך השם, על מכונה, אבל הוא חי. מזמור לתודה, נשמת כל חי, לדעת שההודיה יש לה המון המון כוח מול השם. את אומרת, דברו איתו כל הזמן, לגמרי. באוטו, בבית, לגמרי. בכל רגע תודו לו, קשר ישיר, לגמרי. וזה פותח דלתות. לגמרי, ממש. תודה ועכשיו רוצים לצאת החוצה לשוק מחנה יהודה לבדוק מה זה נס בשבילכם. מה אתם יודעים על חג החנוכה, מוריאל ויותם, הבמה שלכם. יצאנו לשוק מרחק של כמה דקות מערוץ 20 במשכן החדש שלו בירושלים. רצינו לראות מה קורה כאן מסביבנו בשוק, הכמות של האנשים שנמצאים כאן היום בצהרי היום. היא מופלאה, אנחנו נתחיל. זה, ברוכים הבאים. קודם כל, אנחנו רוצים לדעת בבקשה מה אתם יודעים על החג הכי מואר בשנה, חג החנוכה. אנחנו פה עם שאלון, מקבץ שאלות, לבדוק בעצם מה אתם יודעים. ברוכים הבאים, בואו נתחיל. כמה נרות מדליקים ביום השני? שני נרות ושמש. שלושה. כולל השמש? שלוש. רגע, נר אחד, שלושה נרות, אוי ואבוי לי. שלושה. כמה אתם טובים בשאלות חנוכה? הייתי בחוג. איפה גרו המכבים? במודיעין. במצדה? לא. מודיעין. איזה שיר מקובל לשיר מיד לאחר הדלקת הנרות? הנרות הללו. הנרות הללו. היא בעצמה לא יודעת. על הניסים ועל הנפלאות. ספר לי רגע על נס שקרה לך. נס שקרה לי? שהכרתי את הבת זוג שלי. ועל הקשורות ועל המלחמות. איזה שיר מקובל לשיר מיד אחרי הדלקת נרות? איזה שיר? בשירים אני לא מבחה, אני מבחה בשירים שלי, אז שיר. יצאתי לבלות, לתפוס לי קצת בנות, פגשתי את אשתי, התחלתי לי לצחוק. איך קוראים לך? האדמור מגואה מוטי בננה. מי היה יהודה המכבי? התקלת אותי. יהודה המכבי מי היה? אחד מההיסטורונים של מדינת ישראל. הוא היה, לפי דעתי, גיבור המרד, אם אני לא טועה. מנהיג המרד. כמה נרות מדליקים בכל חג החנוכה? וואו, איזה חשבון. 48. אני זוכר כי הייתי מוכר את הקופסאות האלה. 8 ו-7, 15, 21 ו-5, 26, 26 ו-4. 30. 44? יפה מאוד. שתן לי מילה נרדפת ללפיד. ביבי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. מקווה שיצאתם מתוך הזאת עם תובנות ותחושות מרוממות כמוני. אני מזכיר לכם שיש לנו עוד לא מעט סיפורים מדהימים שיעיפו לכם את הפוני. ובינתיים אני הולך לתגן לביבות, בכל זאת לשבת לאורה של החנוכיה, שיהיה חג שמח ומלא באור. תודה רבה, להתראות.